תראי מה זה הכל. תגידי לי באיזה שעת אני אצא. עד שאתה יוצא, ב-11 אני יוצא. יפה מאוד. כן, תאכלי. אני לא רוצה להפריע לך. תאכלי, הנה אני מרחוק, תאכלי ספגטי. יפה מאוד. יופי. לא, כן, את זה, כן, את זה ממי, את זה. לא, את זה. תגידי את זה. את זה. תגידי את זה. את זה. מה את עושה? למה ככה? למה את מעיפה? ליה? למה את מעיפה? אין כרוב אדום. רוצה כרוב לבן? למה? הוא טעים. רוצה רוטב מהתפוח האדמה? תשים לך? תביא לי חתיכת לחם נביל. לא מייבש ככה. זה מה שקנית יאיר. את צמאה, מאמי, אה? צמאה? לזרוק, יאללה, זיז. יאללה, עכשיו היא זורקת. תביא לאמא שאת מסיימת. לאמא? תודה. תודה טובה. תודה לך. מה את רוצה? אני רוצה את המרק. תני לה את הכפית. איפה הכפית? איזה כפית? הכפית שלה. היא לוקחת את הפרק ואוכלת את הפקלבית. אני אוכל את הפה הזה, נכון?